טוב. עיתון חדש, אבן של אבן שוהם, גיליון 198, נראה אותו לצופים, אם עדיין לא ירדתם אל תיבות הדואר לקחת אותו. עברת רובי על העיתון, הבוקר, מה התחדש בממלכה של שוהם? שלום, שלום לך יוסי, וכמובן לצופים. עיתון שוהם פלוס, למען האמת, יצא מוקדם מהצפוי לעניות דעתי, כי אני חושב שלפני שלושה שבועות אנחנו טיפלנו בגיליון הקודם. בסך הכל אין הרבה חדש תחת השמש, יש לנו עדיין את אותן כותרות שחוזרות בווריאציות שונות בשני העיתונים. בעיתון הזה, להבדיל משוהם פלוס, אנחנו לא זוכים לראות תחקירים. העיתון יותר הולך בפוזיציה של דיווח, אבל יש לנו מה לעשות גם בנושאים המדווחים, ובעיקר סביב הנושאים היותר אקטואליים, שכן העיתון משתף אותנו עכשיו בהחלטת ישיבת המועצה האחרונה, שדנה בתקציב ובתוכניות עבודה לשנת הכספים הקרובה 2011. אם כך רובי, השאלה של התקציב שעולה, אחד הדברים הבולטים יותר נכון בתקציב, המון תקציבי פיתוח באו בכיוון המועצה עקב פיתוח שטחים ומכרזים ושכונות חדשות, ועדיין אנחנו מסתכלים בעיתון ורואים את הידיעה שהמועצה סיימה את התקציב בצורה מאוזנת, וזה אצלי מרים גבה איפשהו. איך אתה רואה תנועת הכספים, או האם אתה מזהה לאן זרמו הכספים האלה, אם אתה יכול להאיר את עינינו בבקשה? כן, אתה אומר נקודה מאוד מאוד חשובה יוסי, כי בסך הכל כשאנחנו קוראים את הגיליון, ואני לומד כרגע רק מתוך הדברים שנכתבים בגיליון, אבל אני מניח שהמספרים הם מספרים שקפים, אז אם תקציב המועצה בשנה שעברה ב-2009 עמד על, סליחה, ב-2010 עמד על 100 מיליון, אז בשנה הקרובה הוא יעמוד על 102 מיליון, אז אנחנו רואים ששומרים על הקיים בסך הכל ביישוב. זאת שאלה, בכלל לא קביעה, אלא זאת שאלה האם זה נכון שאנחנו נהיה ברמה שאנחנו שומרים על הקיים. לא פחות חשוב מזה זה הנושא שמדבר על העובדה שאנחנו בעצם נמצאים באיזון תקציבי. מנהל החשבונות של המועצה, מר ישראל שטפברג, דואג מדי שנה לבשר לנו את הבשורה בסופה שאנחנו שמרנו על איזון תקציבי. זה דבר שהוא באמת לוקסוס בכל מועצה בעיר בישראל, וזה בהחלט גם לוקסוס שמתקיים כאן בשוהם. אלא שכאן בשוהם אנחנו צריכים להסתכל על זה במשקפיים לגמרי אחרות, כי אנחנו מדברים על יישוב חדש יחסי שלא שקוע בחובות עבר, לא שקוע בתשלומי פנסיות לעובדים, לא שקוע בשכר מנכ"לים שהתפסמו כאן שנים קודמות. ובכל זאת אנחנו כל הזמן על הקשקש של איזון תקציבי. השנה, להקדים שנים קודמות, הדבר הזה מעורר תהייה בזמן שצריך על זה מעלה את הגבה. שכן נכנסו תקציבים לא מבוטלים, סכומים כספיים לא מבוטלים, כתוצאה מהשקעות של פירמות שהשתתפו במכרזים בפארק שוהם, באזור התעסוקה החדש. היה גם את המכרז הזה של בני ביתך בשכונה מ"א, שגם שם נכנסו תקציבי פיתוח לא מבוטלים. והשאלה איפה נעלמים התקציבים האלה? האם הם נגלעים בתוך החברה הכלכלית והם לא נכללים לי בחשבון הזה, אז דיינו, זה באמת יכול להסביר שאנחנו שומרים על איזון תקציבי בהתנהלות רגילה. אבל אם מתוך התקציבים האלה שהם לעניות דעתי לא מבוטלים אלא נכנסו מיליוני שקלים לקופת המועצה, והכספים האלה נותבו לקופת המועצה ואנחנו נשארים רק באיזון תקציבי, זה בהחלט צריך יותר מלהרים גבה. זה בהחלט צריך להיות סימן מדהיג שבשנים הבאות, כש...
שלא יהיו תקציבי פיתוח, איך היישוב הזה ייראה. אז יכול להיות שלוקחים כאן בחשבון איזושהי תקופה של חיכוכית כזאת בין השלבים שבהם תעשה הבנייה באזור התעסוקה ובין האכלוס של אזור התעסוקה, שאז כנראה ייכנסו תקציבי ארנונה, כספים מתשלומי ארנונה של אותם פירמות שישמרו על האיזון התקציבי שהוא משאת הנפש של כל ראש מועצה, ובהחלט צריך להיות גם משאת נפשו של ראש המועצה כאן בשוהם. אבל אם זה לא נעשה ככה, ואם באמת אנחנו נמצאים באיזשהו מצב של רגרסיה של הפסד כספים למקורות עבודים, זאת שאלה אחרת לגמרי שאתה צריך לברר. האם אתה רואה עוד איזשהם נקודות מיוחדות בתוך התקציב הזה? כי אני עברתי ובסך הכל זה נראה די נורמטיבי כל מה שמתרחש שם. לא זיהיתי איזשהם תופעות מיוחדות. האם אתה יכול לראות שם איזשהם תופעות מיוחדות שאני לא ראיתי? לא, באמת, זה בדיוק הבעיה. וכאן זה באמת שאלה שכל תושב ביישוב הזה צריך לענות לעצמו. מה התשובה שהוא מבקש? האם אנחנו נמצאים כבר במצב שאנחנו צריכים רק מה שנקרא לשמור על הקיים, או שאנחנו עדיין לא הגענו למנוחה והנחלה ואנחנו חייבים להגיע לאיזושהי התפתחות מבחינת היישוב בכל הפרמטרים, כדי לדעת שהעובדה שאנחנו נמצאים באיזשהו סטטוס ששומר על המצב הקיים הוא בעצם לא המצב האידיאלי. באופן מעשי אני רואה שבסך הכל התקציבים נשמרים. יש אמנם ניסיון להפנות כספים לחינוך, אלא שהפעם זה לא כל כך לתכני חינוך כמו למבני חינוך. הכוונה בתקציב הנוכחי היא לבנות את האגף הנוסף בחטיבת יעלון, וגם להתחיל את בית הספר של שלהבת שעליו דיברנו, אותו תקציב משמעותי שאמור להיות גם שם. היחסים בין התקציב של המועצה והתקציב של החברה הכלכלית לא כל כך ברורים לי מהקריאה של הכתבה הזאת, אבל אני מניח שהדברים האלה לא צריכים לעמוד בסתירה לרוח הדברים שאנחנו מדברים. שוהם מכריזה, אנחנו שומרים על הקיים, אנחנו רק כל שנה נדאג לתת לכם תחושה שאנחנו לא שומרים על הקיים, כי אנחנו נעמיד אישיו חדש מדי שנה. זה משימה שראש המועצה נתן עצמו מרגע כניסתו לתפקיד ראש המועצה. כל שנה אנחנו בשנת הספורט, בשנת הנוער, בשנת התרבות, בשנת החינוך. אז הנה אנחנו השנה עוד פעם נכנסים באווירה הזאת לשנת איכות הסביבה. וגם כאן, באיכות הסביבה, אתה לא רואה את הצילים של המועצה שנכנסים לפרויקט הזה, אלא ציפייה מאותם משקי בית שהם יירתמו לאיזושהי משימה של איכות הסביבה וידאגו ככה לעזור לקופת המועצה להתאשר. כשאני מסתכל על זה, זה מהלך חכם. אם תושבי שוהם אכן יירתמו לעזור בנושא איכות הסביבה בהפרדה במקור, למועצה למעשה ייכנסו הרבה מאוד כספים, הן מחיסכון בהיטל הטמנה והן מקבלנים שמוכנים היום בהחלט לשלם על חומרי גלם שאנחנו זורקים לזבל, ורק נרוויח מזה. שוב אני מודה לך רובי על הכתבה ועל הגיגיך, ואנחנו ניפרד כרגע.